היום נציג מכשיר הקלטה מקצועי המאפשר הקלטת קול ארוכה במיוחד ואיכותית במיוחד. כפי שניתן לראות, מדובר במכשיר לא גדול במיוחד, הנראה כמעין פנס ומתפקד כפנס, כאשר בחלקו הקדמי ישנה נורה, כך שבלחיצה על הכפתור ניתן להדליק אותה. בחלקו התחתון של המכשיר יש מגנט חזק המאפשר להצמיד את המכשיר בחוזקה לכל משטח מתמגנט ואין שום חשש שהוא ייפול. כמו כן, ניתן גם להסתיר אותו ללא שימוש במגנט. הפעלת המכשיר היא פשוטה וקלה. התחלת והפסקת ההקלטה מתבצעת באמצעות כפתור יחיד, כאשר ישנה נורת לד שמופיעה פה, המאותתת שהמכשיר אכן קיבל את הפקודה. בהנחה שהמכשיר פועל בערך שעתיים ביום, הוא יכול להקליט בטעינה יחידה מעל חודשיים, באמצעות חיישן קול. אם יהיה צורך להקליט יותר משעתיים ביום, אז זמני הסוללה יתקצרו בהתאם. למכשיר יש מערכת ניהול המאפשרת להטביע תאריך ושעה על גבי הקבצים המוקלטים. כמו כן, ניתן לבחור מה תהיה איכות ההקלטה, וזאת בהתאם למקום הספציפי בו נמקם אותו, ולבסוף גם ניתן לקבוע שעות הקלטה ממוקדות, כך שנאפשר למכשיר לחסוך סוללה ונפח זיכרון, ומעבר לכך נקבל הקלטות בהתאם לצורך שלנו. המכשיר מצויד בזיכרון פנימי של 8 ג'יגה בייט, המאפשר לו לשמור על הקלטות מעל 100 שעות באיכות הגבוהה ביותר. בהנמכת האיכות ניתן לקבל מאות שעות של הקלטה. המכשיר מסופק עם כבל טעינה, הוראות הפעלה בעברית ואחריות של שנה.